המטרה שלהם להכפיש את שמה של ממשלת השינוי שתפקדה בשנה שעברה ונתנה מענה והתמודדה בצורה מוצלחת עם האתגרים של כל אזרחי המדינה כולל אזרחי המדינה הערבים. אז מה לא קיבלנו ומה כן קיבלנו? לא קיבלנו 53 מיליארד שקל אבל כן קיבלנו תוכנית חומש חמש שנים לצמצום, לא לסגירת, לצמצום פערים כלכליים וחברתיים לכל מגזרי החברה הערבית, שימו לב, לכל מגזרי החברה הערבית, מגזר דרוזי, מגזר בדואי דרום, צפון, הציבור הערבי בערים המעורבות ולרשויות המקומיות הערביות וכמובן ליישובים הערבים שנמצאים בתוך המועצות האזוריות היהודיות. התוכנית הזאת לחמש שנים בעלות כמעט של שלושים מיליארד שקל. והחלק הראשון כמובן היה ב-22. כמה בוצע מזה? אני מתרשם שרוב הכסף אכן יצא, יש קולות קוראים, ייקח זמן עד שנראה בתי הספר שיבנו, כבישים שיסללו וכולי. עכשיו זה החלק הראשון, ולכן 30 מיליארד שקל הם תקציב לחמש שנים לצמצום פערים, ואני חושב שהממשלה הנוכחית של אדוני השר ישראל כץ אישרה את התוכנית הזאת, והיא מתקצבת אותה ב 23 ו 24 כמובן אם באמת הם מתכוונים ליישם את ההחלטה הזאת, אבל לפחות בספרים ש... הונחו על שולחן הכנסת, התקציב של 23 ו-24 שנגזר מתוכנית החומש נמצא שם.